אז ערב טוב גני אבנה, ערב טוב קהל קדוש, משפחה קדושה. הקדוש ברוך הוא יברך את כל המשפחה שלכם בכל הברכות כולם ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. האמת, ככה דיברתי עם אילן לפני השיעור, התייעצתי איתו, אנחנו באים לגני אבנה, המקום שלו, המקום שהוא גר בו במקרה, ואמרתי על מה נדבר פה היום, והאמנתי שהמשפחה מאוד מיוחדת, השתבח שמו לעד, כמו שלפני רגע ככה שאלתי מה השמות, אז קודם כל באמת שפנחס ולורנס תזכו שהשנה תחתנו את הילדים שלכם. במיוחד את הבנות, שיעל והדר ייכנסו תחת החופה במהרה עם גבר שיגרום לכם לבכות כל לילה מאושר, אמן. עכשיו באמת, איזה גבר בוחרים? בכלל, איזה חיים? עם מי הולכים לחיים? יש דבר אחד שהוא הכי חשוב בחיים. יש דבר שאני תמיד אומר אותו גם לבנות שלי. אני בדיוק אתמול ככה דיברתי עם אחת הבנות שלי ואמרתי, יש הרבה מידות טובות שצריך לבחור בהן בשביל ללכת לחיים שלמים ביחד, ויש מידות שחיים שלמים אי אפשר יהיה לחיות איתם, פשוט אי אפשר יהיה לחיות איתם. זאת אומרת, יש מידות אצל אנשים שאתה אומר, עם זה אני לא אוכל לחיות. יש בו פלוסים, אבל יש בו מינוס אחד שהוא מינוס הכי קשה בעולם. במיוחד אחרי שאתמול יצאתי עם איזה שיעור בראשון לציון, ראיתי שם חבר'ה מאוד, מאוד לא פשוטים, בוא נגיד שכל אחד בעיסוקים שלו, אתה לא רוצה לשמוע על איזה דברים. מאיפה הם באו, מה הם רואים, במה הם מתעסקים, לאן הם טסים, במה הם נוגעים, ממה הם מתפרנסים. אבל בעמך כולם צדיקים, כולנו בסופו של דבר נופלים, וזה המקום ממנו לקום. בשביל זה שיעורי תורה. ויצאתי ככה שיעור שאמרתי שאני יודע שאני בא למשפחה שלכם, למקום מצומצם, למקום שהוא אווירה משפחתית, כדי שהדבר הזה יעבור לכולם בבית. ואמרתי, על מה אני אדבר פה? והתייעצתי עם ברק שוויגמן, שהוא משמש כרואה חשבון, נשיא הארגון שלנו, האחראי, וגם הוא אח שלי מגיל קטן. והוא סיפר לי סיפור שאמר לי, רבנו אתה חייב לספר אותו. אז את הסיפור הזה נספר בשם ברק שוויגמן, שהוא מספר אותו, הוא בעצמו דורש בשבתות וחגים, ושהוא מספר אותו, הוא אומר, רבנו, כולם שם באלם. אני מקווה שתספר את הסיפור הזה, אני בטוח שיצא לך טוב. אני בטוח שיצא לי טוב בגלל שהוא סיפר לי אותו. אתם יכולים לשמוע את הסיפור? אני אשאל אתכם מה אתם הייתם עושים. אני גם אשאל אתכם מה אתם חושבים על סוף הסיפור ומה אפשר להסיק מסקנות, כי יש את המסקנות שלי. בסדר? סיפור אמיתי לגמרי. מי שמספר אותו זה הרב ווזנר, בעל שוט שבט הלוי. אני סיפרתי עליו לא פעם ולא פעמיים, אני חושב שכל כמה דרשות אני מזכיר אותו. גם הסיפור עם אותה ילדה שרצתה להיות זמרת באוסטריה, מי שמכיר את התקציר הזה, שבסוף היא ויתרה, יצאה ממנה, מאותה אישה שויתרה להיות זמרת, הבטיח לרב הקדוש שם, באוסטריה וינה, אמר, די לך, אם ויתרת להיות זמרת, קולך אולי לא יישמע, אבל כל מה שיצא ממך, הקול שיצא ממך יישמע בכל העולם, והקול שיצא ממנה זה הרב ווזנר, קודש קודשים. התקציר הזה יש לי אותו במי ששומע, אז זה הרב ווזנר, קודש קודשים. והוא מספר סיפור חיים שקרה לו, על שתי חברים. שתי חברים שמגיל אפס, נולדו מיטה ליד מיטה. ההורים חברים. חברות שאי אפשר להסביר אותה במילים. זאת אומרת, גן בבית שלי הוא אוכל, ואני אוכל בבית שלו. חברות כמו שפעם פנחס ידענו. מה שהיינו ילדים, מה שהיום לא יודעים, היום החברים שלהם זה דרך הפייסבוק ודרך הטיק טוק, ואם בכלל יש להם, ואתה לא, אתה גם לא יודע מי הוא, ואתה נפגש איתו רק דרך המכשור. פעם החברות הייתה כל כך עמוקה, כל כך אמיתית, שהיינו חווים אחד את השני. היינו גודלים אחד בתוך ועם השני. כאילו, זו הייתה חברות, מה שאנשים היום פספסנו את זה לגמרי בגלל הטכנולוגיה. וזו הייתה החברות שלהם. ביחד בגן, ביחד אוכלים, ביחד שותים, ביחד רואים, ביחד שומעים, הכל ביחד. הלכו להתאמן כדורגל ביחד, ספורט ביחד, שיעורים ביחד. נפשו בנפשו. גודלים השנים וגודלים וגודלים וגודלים, בוחרים בית ספר רק לפי מה שמתאים לשתיהם. זאת אומרת, אין דבר כזה, אתה רוצה את זה ואני רוצה את זה, אין דבר כזה. אנחנו הולכים ביחד. לא קיבלו אותך שם? טוב, אז אני ויתרתי על שם. למה? אני הולך איתך. תראה איזה חברות.
יש גמרא שאומרת שחבר טוב, לפעמים הוא יותר מאח. למה החבר הוא תמיד איתך, הוא חובר אליך? ואח לפעמים הוא רחוק ממך או שהוא מקנה בך. לפעמים אתה רואה שאנשים חברים, לפחות מה שהיה בחברות אמיתית, פנחס, אתה יודע את זה, חברות אמיתית זה איך היינו אומרים את זה במגרש כדורגל, היינו אומרים אחד בשביל כולם, ברק שווייג מה שסיפר לי, הוא היה צועק את זה, אחד בשביל כולם, היינו חוזרים אליו, וכולם בשביל אחד. כאילו זה באמת מה שהיה פעם. לצערי זה קיים מעט היום, ראיתי את זה בימים האחרונים פעמים בודדות, יש את זה, אי אפשר להגיד שאין. התורה שמדברים עליה, מדברים על הכלל שלה, אויבי איש אנשי ביתו, כלל, האויבים הכי גדולים זה מהבית שלך. אבא שלך יכול להיות האויב הכי גדול שלך, אומרת הגמרא. בעלך יכול להיות האויב הכי גדול שלך, זה לא אומר שכולם כאלה. אבל רוב האויבים של האנשים זה הבית שלו. מי שיכול לצייר את הבן אדם ולהשפיל או לבזות ולרמוס אותו, זה האנשים הכי קרובים אליו. למה? זה אומרת הגמרא, אויבי איש, אנשי ביתו. אבל זה לא תמיד הכלל הוא כלל. יש גם יוצא מן הכלל. זאת אומרת, יש מקומות שהאוהב הכי גדול הוא בתוך הבית שלו. נכון להיום אומר שלמה המלך, האויב הכי גדול זה בתוך הבית שלך. זה מי שאתה יושן איתו, מי שאתה קם איתו, מי שאתה מסתכל עליו כמה שעות ביום מולו. וברוך השם, גדלו וגדלו, פנחס גדלו. צבא ביחד, טירונות ביחד, הכל ביחד. ואז החליטו אחד לשני אומרים, אחי, אנחנו עושים הכל ביחד. יוצאים מהצבא, יש לך אישה, לי יש אישה, שתבח שמו לעד, אין לי בעל להתחתן באותו יום איתך, אבל לפני שנתחתן, בוא נפתח איזה עסק ביחד. אמר לו, מה, מתאים לי, זה לי הרבה בראש, אבל אתה יודע, אנחנו נפשי בנפשך, הולכים על זה. פתחו עסק לחלקי חילוף. פותחים את העסק, העסק בסדר, מכניס טיפה, מכניס טיפה, חתונה, בגיל 21 וחצי, מתחתנים. עוברים השנים, לאט לאט בעסק מתפתחים, אתה יודע, לא הולך הכי ורוד, הכי ורוד, אבל הולך, יש מה לאכול, יש מה לשתות, ברוך השם. אבל חברים, נושמים אחד את השני, מתים אחד על השני, אשתו, כמו שאתה מדמיין מה שאתה מכיר מהדור שלך, בדיוק ככה. יום אחד, עם השנים, הילדים גודלים, ומתבגרים, והם מגיעים לגיל 40, והילדים כבר בני 17-18, וכל החיים דיברו על זה שהבת שלי לבן שלך, והבת שלך לבן שלי. אמר לו, אתה יודע שאתה לא מאיים עליי, אני כל סתם נשאר במשפחה. אומר לו, ומי ייתן כך יהיה? חיבוקים, נשיקות, לא תאמינו, חיתנו את הילדים. זה יש לו בן ובת, זה יש לו בן ובת. התחתנו הבן עם הבן עם הבת שלו, הבת עם הבן שלו. נדיר. האמת, אצלנו במשפחה, אמא שלי ואבא שלי, זה בדיוק אותו סיפור. אמא שלי ואח שלה, יש לאח שלה, יש לאמא שלי אח, קוראים לו גריק, הם עשו, התחלפו עם אבא שלי ואחותו לודה. אחותו לודה נשואה לאח שלי, אמא שלי ואמא שלי לאבא שלי. ככה בדיוק ככה. כאילו, הבני דודות שלי יוצאות בני דודות שלי משתי הצדדים. זאת אומרת, הבדודה שלי מהנישואים, נגיד יש לי בני דודות שהם אריקה ונאטי, בני דוד בארצות הברית, אז אבא שלי הוא דוד שלה ממש, כי זה אח שלי אמא שלה, ואמא שלי דודה שלה כי זה אחות של אבא שלה. ממש ככה, זה כאילו דם בדם הכי, הכי קרוב שיש ככה בעולם. ועם הזמן, הילדים גודלים, מתחילים להיות נכדים, והם כבר בני 45-50, שותפים 50 שנה. פתאום מגיע לעסק ניצול שואה, בחור בשם קלמן. נכנס לעסק, אומר, תשמעו, אני כבר בן 80. אני יכול להיות אבא שלכם. יש לי חלקים, אני מייבא. דברים מדהימים. בואו תנסו, לא תפסידו. בן 80 עדיין עובד, הוא אומר, אם אני לא אעבוד, אני אתמוטט. אתה מכיר את הדור הזה של אם לא עובדים, מתמוטטים? יש היום אנשים עובדים שעתיים, מתמוטטים. זה היה הדור של אילן, אתה עוד בדור הזה שאם אתה לא תעבוד, אתה משתגע. כן, אבא שלי גם, אבא שלי שבת, הוא אומר, אין לי בעיה עם השבת. הבעיה שלי בשבת זה לנוח, אני לא רגיל לנוח.
לא רגיל לנוח. אבא שלי, סבא שלי היה עובד תעשייה אווירית בחיפה. שנים, עשרות שנים. ביום שהוא יצא לפנסיה, אחרי שבוע ויומיים, הוא קיבל אירוע מוחי. סבא שלי, עליו השלום, מגיל 60 ומשהו, כמעט 70, במשך 13 שנה היה חי עם אירוע מוחי, שבצד השמאלי, פיזיותרפיות, אמרו לו להפסיק לעשן, והוא היה חי ככה, לאט לאט הוא חזר לעצמו, אבל סבא שלי היה איש עבודה, כל החיים איש עבודה. אדם שמהבוקר עד הערב עובד, אחר כך כותב ספר, עושה, איש מעשה. אמר הזקן הזה, הניצול שואה, אמר, אני מבוגר. הבאתי דברים טובים, שווה לכם, שווה לכם, קחו את זה. לקחו את המוצר, התחילו להפיץ, ברוך השם, עלו ועלו, עלו בממון, וגם הוא התחיל, זה היה מבסוט, הוא לא היה חשוב לו, יש אנשים שלא חשוב להם מה הרווח, אלא חשוב להם העבודה. עשיתי משהו, כאילו, יש הרבה אומנים בעולם, יש הגמרא מביאה על זה, שיש הרבה אנשים שתורתם היא אומנותם. עכשיו, אז בא בן אדם ושואל, רגע, תורתך, אומנותך, ואתה מרוויח 2,000 שקל בחודש. וזו אומנות קשה ללמוד כל היום תורה. זה לא פשוט בכלל. שעה גמרא זה 8 שעות בחוץ עם קונגו, תאמין לי, בתור אחד שעבר את שתיהם. אני אומר לבן אדם, אתה בחוץ, אומר לי, מה פרזית, אתה אוכל חינם. בוא תלמד איתי שם, אתה אחרי שעה חוזר להיות סודני, תאמין לי. אמת, פנחס? טוב, אז ככה היה. והוא הסביר להם שהגמרא אומרת, מה זה אומנות? אומנות זה אהבה לדבר יותר מאשר התוצאה, הפרנסה של הדבר. זאת אומרת, יש לי אהבה לתורה יותר מאשר מה שהיא כאילו מפרנסת אותי. ככה את זה גם בחוץ. יש אומנים שהם פסלים. הוא מפסל דברים, הוא מייצר דברים. הוא לוקח הלוואות, הוא מביא תורמים. אומרים לו, אני מכיר איזה פסל אחד שההורים שלו מתווכחים איתו שנים. הוא אמר להם, זה התענוג שלי. זה השמחת חיים שלי. אני אומן. אני בסופו של דבר, אני רואה את היצירה שלי. אני מתענג מהיצירה שלי. אני אוהב את מה שיצרתי. כן, אבל מה יצא לך מזה? הוא אומר, יש לי סיפוק מזה. אתה תראה הרבה אומנים, ציירים, שהשתגעו ביום שהפסיקו לצייר. והוא אומר לו, אבל יש לך הרבה כסף. הוא אומר, לא, זה לא עניין של כסף, זה עניין שאני כבר לא יכול לייצר את האומנות שלי. אז הגמרא אומרת, ומי ייתן, כאילו בשפה שלנו, מי ייתן שהאומנות של תורתנו תהיה כאומנות של הגויים, שהם, כך את שייקספיר וכך את ון גוכים, אלה אכלו אחד לאחר, אכלו את האוזן, חתכו את האוזן משיגעון, הוא אומר לך, אני רק תן לי להמשיך לצייר, לא מעניין אותי כלום. היום, תבין, היום הציורים שלהם נמחרים במיליונים. מה בן תורה שאוהב תורה וזו האמנות שלו, והוא התענה, והוא חוזר לו הוראות קבע של דברים, חוזר לו עוד, מסכן, הוא בקושי, הוא בקושי מסתדר. אבל הוא אומר, זה התורה שלי, זה האמנות שלי. אני, זה האמנות שלי. מה אילן צדיק? הכל בסדר. אילן מתרגש, אתה מדבר איתו על אמן, אז להיות אמן, כן. להיות אמן, כן. אמרתי אמן. כן, אבל בסדר, הבנתי, אמנות, כן. אבל אבו ורלבז, ואני בני דודים. כן? השתבח שם מולד. זה אמן אמיתי של התורה, באמת. האמן האמיתי שבתורה. אז באמת, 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 הלוואי נאהב את האמנות שלנו בתורה, כמו שהגויים אוהבים את האמנות שלהם במה שהם עושים, שלא בתורה, אלא בגשמיות. אז באמת יש אנשים שאוהבים את האמנות. הוא אוהב את זה. עד היום אני רואה מסגריות אני לא יודע למה הם פתוחים בכלל. כאילו, אתה שואל אותו, מה אתה עושה פה? הוא אומר, יש עבודה, אני עובד, אין עבודה, אני עושה איזה פס. אני אוהב את העבודה, אני אוהב את העבודה. דע לך, זו ברכה. מי שאוהב את העבודה שלו, זה המבורך הכי גדול בעולם. הרי כתוב, בזעת אפיך תאכל לחם. כאילו, בזעה, בלטענות אתה תאכל את האוכל שלך. ומי שאוכל את האוכל שלו ולא מתענה, הוא נהנה, בסדר, קשה. עובדים, מתרעה, צריך לקום, צריך זה, צריך, לפעמים שם עם צעקות, שם יש רג'קטים, תקלות. אבל אתה אוהב את העבודה שלך, אין ברכה יותר גדולה מזה. הדבר הכי מבורך בעולם, זה שאדם אוהב את העבודה שלו.
יש לי אנשים בארגון שלנו שאומרים לי, אני הרווחתי 8.5 באיזה מקום, והבעל הבית מקלל את אלוקים, מקלל אותי, משפיל את כולם. הוא אומר, דע לך, אני אומר לו, ואם תרוויח מקום אחר 6, 5, הוא אומר, דע מה, רבנו, עדיף להרוויח 6, פחות 2,500, נכון, יהיה חסר. אבל יהיה לי נחת בלב, יהיה לי שקט, לא לשמוע את כל הצעקות והכללות האלה. יש לי איזה בחורה בארגון שהייתה מקבלת 6,000 שקל, והייתה ממש עוזרת לארגון. ואומרת לי, אני נשארת בעבודה כי אני רוצה לעזור לארגון כל חודש ב-1,000 שקל, 1,000 מה שקל. ואם אני לא יעבוד בעבודה לקבל 6, אני לא יכול לעזור לארגון. אמרתי לה, תקשיב, אבל טוב לך שם? טוב לך? אמרה לי, מה טוב לי? אין לי חלון במקום. אין לי חלון, יש לי חתולים נופלים לי מהגג. אין לי נחת, אבל הבית, הזאת שמולי מקנה, מלכלכת עליי. אבל אני כל כך רוצה לעזור לארגון. אני יודע את המצב של הארגון, היא כבר 2-3 בארגון. באמת, אני כל כך יודע את המצב של הארגון שהוא לא טוב, שאני רוצה להיות חלק מזה, אז אני נשארת שם. אני אומר לה, כמה צריכה להרוויח בחודש? היא אומרת לי, בתכלס, 4 ומשהו. אני מקבלת 5,800, 5,700. אני צריכה 4 ומשהו, אפילו 4 יספיקו לי ללימודים, לזה יספיקו לי. אמרת, די לך, לא הארגון, לא אף אחד, שום דבר לא שווה, שתעבדי ותהיי להתענות לא שווה. היום היא מרוויחה, לא יודע כמה, אני הרבה זמן לא ראיתי אותה, אבל מרוויחה 3, 3.5, 4, אני לא יודע כמה, אבל פעם אחת שראיתי אותה ושאלת איך, אז היא אמרה לי, אני מרוויחה 3/4, אני מרוויחה 2/3, אבל אתה לא יודע, רב, אני הולכת לעבודה עם שמחה, אני חוזרת עם שמחה, אני, וואו, אז אני לא מרוויחה כמו שהרווחתי, אבל וואו, יש לי נחת, וזה שווה. אז אותו אומן, אנחנו מהסיפור הזה הולכים להרבה דברים, גולשים להרבה דברים, אבל בסדר, זה תורה. אותו אומן, הדר צדיקה, אותו אומן, תקשיבי, יעל, את לא תאמני מה הוא אמר להם, משפט שהלוואי והבעלים שלכם יגידו לכם אותו. והוא אמר לי, הוא אמר להם, אם יש דבר שהקדוש ברוך הוא, תשמע פנחס, חנן אותי, הוא אמר, לורן, זה מתנה לכל החיים, המשפט הזה, זה היה שווה לבוא את גן יב ונשמע אותו. הוא אמר, המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לי, זו מתנה ש... אם אני מאמין במשהו, אם טוב לי במקום שאני נמצא, אם כיף לי ממה שאני עושה, אם טוב לי עם הבן אדם הזה, אני אהיה נאמן לו עד סוף ימי חיי. הוא אומר, המוצר הזה, אני כל כך אוהב אותו, אני כל כך נאמן לו, אני כל כך מאמין בו, שגם אם לא תקנו אותו יותר, אני אמשיך להאמין בו. ואני מחורק אותו. זה אין אנשים כאלה היום. אנשים מתחלפים, מחליפים, כמו גרביים אנשים. טיפה לא טוב, זהו. מכיר אנשים שורדים 20 שנה בניסויים קשים, היא כל יום אומרת לעצמה, אלוקים, שמע, אני כבר לא יכולה יותר, קח אותי כבר, ואלה, קח אותי אליך כבר, לא מסוגלת יותר. אני מכיר גברים שאומרים לי, רבנו, אני 16-17 שנה חי איתה, בוא נגיד יום אחד חייכתי, על היום שזה שחייכתי, אני 30 יום בוכה. אתה יודע מה זה נאמנות? קשה למצוא את זה היום. כתוב אל מלך נאמן, שבדור האחרון רבים יהיו מהבוגדים. למה? תראה את המילה בוגד, בגד. השורש של המילה בוגד זה בגד, ב' ג' ד'. איזה אותיות זה ב' ג' ד', אותיות עולות. כי אדם שבוגד תמיד חושב שעכשיו יהיה לי יותר טוב. הוא רק לא יודע שאתה בוגד אחרי הבגידה, בא לך ההי של הקדוש ברוך הוא, ואז הוו שמפילה אותך למטה. וו זה אות שמלמעלה עד למטה, היא כמו חבל יורד. היום זה דור של בוגדים. חושבים שתמיד יש משהו טוב אחר. אני לא מדבר על אלה שסובלים ויש להם חותמת שאני סובל שם 20 שנה. מדבר על אלה שטוב להם ויש להם איזה כמשהו קטן, לא זה, ישר הוא הולך מחליף. ככה לא שורדים. אדם כזה לא יכול לשרוד את החיים. והוא אמר להם את המשפט הזה. אני נאמן למה שאני אוהב. אני נאמן לאנשים שלי. אני לכם נאמן. אם תיקחו עכשיו ואתם רואים שזה הולך ואין לכם ולא, אני נאמן. אני נאמן. דעו לכם, נאמנות זה מתנה. אם הכרתם אדם נאמן, זה מתנה. אם הכרת חברה שהיא נאמנה, שאת רואה אותה אחרי, בת כמה? 26-7 אמרתם? 27? אם יש לה חברה שעד היום עבר איתה סרטים, דברים הזויים,
ורק היא יודעת את זה. ואף פעם לא מכרה אותך, תדעי לך, שמרי עליה. זה מתנה הכי גדולה. שימי עליה סרט, תקשרי אותה, תגידי תודה רבה, זה מתנה. היום אדם שאתה יכול לפתוח לו איש סוד, לפתוח לו את הלב, זה המתנה הכי גדולה. אמא שלי יש לה שתי חברות שכל מה שעוברת היא מספרת להם. היא אומרת, אחד זה משחרר אותי, שתיים אני יודעת שהם ידעו לי יצאה טובה, שלוש אני יודעת שאף לא ימחרו אותי. וזו מתנה, אין את זה היום הרבה. אם בכלל, אמת. טוב, עוברים הימים, עוברים השנים, עוברים החודשים, התחברו. הניצול שואה הזה כבר חדר להם לתוך הלב לזוג, לזוג שותפים המתוק הזה. ויום אחד הוא כבר בן 80 והוא ככה נהיה חלש, מסכן. הוא אומר להם שאני בא אליכם מדי פעם ואני אדם שאין לי משפחה. אשתי נפטרה. אין לי ילדים. לא זכיתי. אתם ככה כמו הילדים שלי. הבנים שלכם זה כמו נכדים שלי. וההמשך יהיה בשבילי ככה גם כמו הנינים שלי. אני יכול מדי פעם לבוא אליכם הביתה, להתארח? בטח, אמרו. מה זה בטח? התחילו להתווכח בין השותפים, מה אני וזה. טוב, אמרו, שבת אצלך, שבת אצלי, שבת אצלך, שבת אצלי, חג אצלי, חג אצלך, חג אצלי. יפה, לא? יפה מאוד. ספר לי ברק שהרב אוזנר מספר שבמשך שנתיים, באמת, שבת, שבת, חג, חג, משפחה, כבר התחילו לעלות ביחד, והאור, הם לא ידעו מי הוא. הם לא ידעו מי הבן אדם הזה. כאילו משהו מסתורי, ניצול שואה, מספר על היד פנחס. מה זה הבן אדם המיוחד הזה? בא מביא בקבוקים, בא מביא מתנות. אצלנו גם בעדה שלנו, אנחנו לא נכנסים אף פעם בידיים ריקות לאנשים שהוזמנו אליהם. אצלנו שם המנהג אצלנו בידה, אתה בא לבן אדם, אתה מתארח אצלו, אז אתה בא עם משהו ביד. לא להיכנס בידיים ריקות. זה היה הבן אדם. ויום אחד, אשתו של אחד השותפים אומרת לבחורצ'יק, כנס לחדר שנייה. והוא נכנס. אני רואה שלורנס עד במתח. הוא נכנס לחדר ואומר לו, תקשיב, אתה יודע מה קרה פה לפני שחזרת לשולחן? אמרו, מה קרה? יכול לקרוא אותי זקן, כאילו מה? הוא התחיל להעיר לי הערות. אל תדברי אליו ככה, אל תתנהגי אליו ככה. הוא בחור טוב, הוא מתנה, אל תעני לו. נוזמה אם הוא אמר, אל תעני לו. והיא אמרה לו, כן, אבל הנה, את רואה את אפילו ליונה. אל תעני לו. אל תעני לו. ואני לא יכולה יותר, הוא מעיר לי. הוא הורס את הזוגיות שלנו. הוא אומר, אבל לא עושה שום דבר רע. אני לא רוצה שהוא יהיה כאן יותר. שמעת? אני לא מרוע. אני לא מוכנה שיתערב לי. אני, יש לי בעיה בפה, נניח, הוא לא צריך להעיר לי. עכשיו הוא מסכן, סובל מהפה של אשתו. הוא יודע שסוף סוף יש מישהו שמעיר לה, אבל גם את זה לא תקבל, גם זקן בימים. לא היה לו נעים. מה הייתם עושים במצב הזה? בחייאת, בחייאת. אתה יודע מה? אני רוצה לשכנע את האישה ולהגיד לה, למרות כל זה, האדם הזה אין לו כל הנכת, זה לא יהיה יפה שהוא ילך לצד אחד, הוא יבין שפה הוא לא רצוי, וגם להגיד לו בלשון העדינה, לצד השני, אותו מבוגר, אני קצת רגישה. אני מסכים איתך, אתה הולך, אתה הולך, איך אומרים, אתה הולך, אתה רוצה לרקוד על שתי החתונות, אתה רצות את כולם. כן, ואני אומר לכם, אני אשאל פה את אשתך, היא תגיד שהזקן צודק, אישה לא אמורה. אם אשאל את הבנות שלך, הבנות שלך ודאי לי שהן לא כמו האישה הזאת, הן לא התנהגו בצורה כזו. אתם רחמניות, אני בטוח בזה שאתם, אני בטוח שאתם רחמניות, אתם רחמניות. אתם, לבכם רחמן אתם, אתם חתו למת על הכביש שאתם בוכות, זה ודאי לי. לא היה לו נעים אבל לא יצא. אמר לו, אבאלה, קלמן. אני אוהב אותך. אשתי שמה לי אולטימטום, כאילו, או אתה ממשיך לבוא, או אני ואתה עפים מכאן החוצה, כאילו. כאילו, או שאתה מפסיק לבוא ואני נשאר, או ששתינו עפים מכאן. אומר לו, אני לא רוצה לבוא, חס שלום. התחיל לבכות, אמר לו, אני מפריע, חס שלום, אני יותר לא אבוא.
אמר לו, אתה יותר לא תבוא, אבל אני לא אוותר עליך. אמר לו, לא, זה בסדר, נפגע. בכה. ברור. בכה. בסך הכל עשה טוב. תמיד זה ככה בחיים. אתה עושה טוב, אתה מקבל רע. אתה רוצה להעיר הערה טובה כדי לבנות, לוקחים אותך בתור, באת להרוס. תמיד עושה איזה טובה למישהו, בסוף הוא גם עושה עליך צרכים על הטובה שעשית לו. אתה מנסה להטיב עם בן אדם, בסוף הוא מאשים אותך שעשית לו רע. אתה רוצה לסדר בין שותפים שיהיה להם טוב לשתיהם, בסוף הם מסתכסכים ומאשים אותך שאתה סידרת ביניהם. אתה מזווג זיווג למישהו ואתה לא מזווג, השם מזווג, אתה רק שידרת. ואחרי 7 שנים של ניסויים טובים, כי הרב שמשהו קרה שם, כל החיים יקללו וישימו אותך שמי שזיווג ומי שסידר ומי ששידך, זה היה רונן, ואוי ואבוי לרואי ואבוי. כל פעם אתה עושה טוב, אתה יוצא לא טוב. אצל אנשים כמה שלא תעשה להם טוב ויותר טוב, תצא תמיד יותר גרוע. תעשה עוד יותר טוב, תצא יותר רע. עושים טוב ולא עושים חשבון לאף אחד. השם משלם על הטוב. אנשים קפואי טובה, נו, מה נעשה? אז נפסיק לעשות טוב בעולם, אוי ואבוי לנו. הוא יצא משם, אמר לו, שמה, על כל הטוב שעשית לי, אני לא אשכח לך. אני רוצה לגלות לך משהו. בדיוק לפני שבוע גילו לי מחלה. אני לא יודע כמה זמן יחזיק מעמד. אני אעשה חשבון של כל השנתיים האלה, כל מה שעשת למעני, אני רוצה להגיד לך שאני לא אשאר חייב לך. אני לא אשאר חייב לך. פנחס, אתה לא תאמין. אתם לא תאמינו, בנות צדיקות. פנחס, אתה לא תאמין. הוא אמר, אני אעשה את החשבון, אני מחר אודיע לך מה החלק שלך. אמר לו, איזה חלק? אמר לו, תשאיר לי. 24 שעות, הזקן חוזר אליו, שיחת טלפון, אומר לו, בני היקר, עשיתי חשבון של כל השנתיים שהערכתם אותי ועשיתם למעני. רציתי לגלות לך שיש לי בחשבון עובר ושב, עם כל החסכונות, בערך 6 מיליון דולר. אבל לך, כי אהבת אותי מהבית, אני לא אשכח לך את היום שהייתי אצלך הבית. אני משאיר לך 10,000 דולר על מה שעשת בשבילי. ולשותף שלך, שעדיין מקבל אותי, אני אתן את כל ה5,990,000. הכל יהיה שלו. מודה לך על השנתיים. פגעת בעמקי נשמתי. ניתק לו. ההוא בוכה, מסתכל לשם, אמר, בורא עולם. אתה יודע, לב בשר בדם. ואין לי חפץ בכסף הזה. אני אוהב אותו באמת אהבת נפש. מה אני עושה? התקשר אליו, אמר לו, תקשיב. אני מבקש ממך, אל תשאיר לי שום דבר. תשאיר לי אותך, לבוא ולבקר אותך. לא רוצה את הכסף שלך. אמר לו, שמעתי. ניתק. שנה שלמה. הוא מגיע לבית של החבר שלו, של השותף, יושב איתו, אוהב אותו, סועד אותו, טפל בו, טייל איתו. אמר לו, למה אתה עושה את זה? אמר לו, אני עושה את זה כי אני ממש אוהב אותך. אמר לו, ואתה מתכוון למה שאמרת לכסף? אמר, אני נשבע לך בילדיי ונכדיי, שאני לא רוצה אגורה ממך. הסתכל לו בעיניים, התחיל לבכות, אמר לו, אני לא אשם. הזקן האמין לו. אבל אמר לו, אבל בכל זאת, העובדה שאני לא אצלך, כואב לי. לא, אני לא אשם, אני אוהב אותך, אני מבקש לך, אני לא רוצה כלום ממך. עוברים עוד תקופה, עוברים עוד ימים, לא תאמינו, יום אחד הזקן נופל לארז דווי, למיטה. ואותו בחור לא עוזב אותו. מטורף עליו, אוהב אותו באמת. אוהב אותו יותר מהשותף שאוהב אותו. מטפל בו יותר מהשותף שמטפל בו. נותן לו את הלב שלו, לא עוזב אותו, ממש אוהב אותו כמו אבא. אמר לו, תגיע אליי. אני רוצה לך איזה מכתב, שאחרי שאני אפטר, שמור אותו. אמר לו, אני לא רוצה ממך כלום. אמר, אתה זוכר שבאתי לך את המכתב שכתבתי 6 מיליון דולר לשותף ולך 10,000 דולר? יש לי מכתב חדש, תבוא. בינתיים, עד שהוא הגיע, אם הגיע, תכף נברר את זה, מגיע השותף שלו, זה שירח אותו. אומר לו, תראה, פלוני, השותף שלך, ביקשתי שיגיע, והוא לא מגיע. אבל יש לי פה חוזה, יש לי פה ירושה, יש לי פה צוואה חדשה.
הצבא הקודמת, שאתה מקבל 6 מיליון והוא רק 10,000 דולר, מתבטלת. ראיתי שהוא אוהב אותי באמת לא בשביל הכסף. אז אני מחלק בכם חצי-חצי. כך. אומר לו, והוא לקח את הצבא? אומר לו, לא, הוא לא לקח, הוא גם לא מגיע. עוברים עוד 24 שעות. ההוא לא רצה את הצבא, אבל הוא רצה לראות אותו. הגיע אליו, חיבק אותו, נשק אותו. אמר לו, במגירה פה, יש את הצבא החדשה, תיקח אותה. אמר, לא בשביל זה באתי. הוא אומר, ליבי יודע שלא. קח אותה. עניין אותו. הוא לקח אותה, הוא הסתכל, התחיל לבכות. אמר לו, ואני מצווה עליך, שאת הצבא הזאת, היא מגיעה לך. לא פחות מה שמגיע לו. זה המתנה שתהיה לך על האהבה שנתת לי. על כל פשעים, תכסה אהבה. נפטר אחרי יומיים. שבו עליו, עשו בשבילו. אחרי 30 יום, מגישים את הצבא לבית המשפט. ופה הפאנץ'. אם הוא קיבל יותר, והעביר לו את הכל, כבר לגרום כל הסכסוך של כל 50 שנות חברותם. פנחס, אתה לא תאמין. מגיעים שתי השותפים לבית המשפט עם הצבא. לא, זה סתם הערכה של... השותף הראשון לא יודע שהשותף השני קיבל את הצבא החדשה. הוא לא יודע. אמר לו הזקן, הוא לא בא לקחת את הצבא החדשה. ואת הצבא הראשונה, שתם יודעים שהם קיבלו בצבא הזאת, הוא 6 מיליון, הוא 10,000 דולר. והוא חושב שהשותף שלי לא יודע מהצבא החדשה, הוא בעצם יודע, הוא לא בא לקחת. אז הוא בעצם לא יודע שהשתנה שם משהו, וזה יודע מה השתנה. כנראה גם הוא לא בא הרבה אליו לבקר שלא ישתנה משהו. מה אתם חושבים עשה השותף? אחרי שאני מדבר איתכם על... 50 שנות לפחות, עשיתי חשבון, חברות, אחים! הרי אני, נתנו פה שיחה ארוכה, כמה חברות הייתה שם. הציג את הצוואה שלו, לא מגיע 10,000 דולר, איזה מגיע. אני יודע מה אתם, מה הייתם עושים אתם? הוא הפך את זה... מה אתם הייתם עושות? לא, יש לך את הצוואה החדשה ביד, מה את מגישה לבית משפט? הצוואה הראשונה, שהיא לטובתך 6 מיליון? או את הצוואה שנתן לך זקן באמת עכשיו חצי-חצי? את האמת, שמה שהוא נתן לפני שהוא נפטר. שזה הכי... שזה אמת. וזה גם שותפות, וזה גם חברות, וזה גם האמת, הזקן ישיר חצי-חצי בסוף. הגיש לבית משפט את הצבא הראשונה. השותף מסתכל עליו, אומר לו, מה זה? אמר לו, זאת הצבא שהזקן ישיר. אמר לו, זאת... תראה לי. הוא מסתכל, הוא רואה צבא ראשון לפני שנים. צבא חדשה אצלו בכיס. לא יכל לנשום. אמר לי, כבוד השופט, כבוד השופט, אפשר הארכה של 30 יום? אמר לו, למה? אמר, אני רוצה לגלות מסמכים חדשים. הוא הסתכל, הסתכל עליו. אמר לו, בוא נמתין 30 יום הצבא הזה. בסדר? אמר לו, בסדר. שום מילה. לאן נסע? לרב ווזנר. כל זה היה בארצות הברית. בא לרב ווזנר בישראל. נכנס לרב ווזנר, נכנס אומר לו, רבנו, גדלנו עליך. אנחנו אנשים מאוד נאמנים לקדוש ברוך הוא, אוהבים את השם. אנחנו גדלנו, מי זה הרב ווזנר? שאלה לי אליך. סיפר לו את כל הסיפור שסיפרתי לכם כאן בגן יבנה. אמר לו, ורבנו, מה הייתי אמור לעשות? אמר לו, מה עשית? אמר, אם אני הייתי מציג את הצבא החדשה, הייתי עושה אותו שקרן הכי גדול בעולם. הייתי מוציא אותו נוכל. יש לנו ילדים שהם מחותנים אחד עם השני, יש לנו נכדים שותפים, יש לנו משפחות, יש לנו נשים, יש לנו קלות, חתנים, יש לנו... אנחנו 50 שנה ביחד. אם אני הייתי מציג לו את הצבא החדשה שהוא קיבל אותה, יש לו אותה, הייתי גורם שכולם הסתכסכו. אמרתי, אני שותק, אני חייב 30 יום לקבל את זה מרב. באתי אליך, מה עושים? ענה לו הרב ווזנר ואמר לו,
צדיק, אשריך על מידת השלום שלא עשית מלחמה. אשריך שיצאת חסיד. אך הצדק איתך. תציג את הצבא החדשה. אמר לו כן, אמר לו כן. תעשה את זה בצורה יפה, תציג צבא חדשה, אחר כך הוא בטח יתנצל ככה, תוגיע את הרוחות, הכל ככה בשלוותה, הסביר לו שעתיים איך לעשות, שישאר עוד סיכוי לה, אבל עכשיו הוא יודע שזה נוחל, הוא יודע, זה 50 שנה הייתי ורימה אותי, בשביל כסף מחר אותי. אמר לו רבנו, אז מה עושים? אמר לו, כמו שהסברתי לך בצורה יפה, תציג את הדברים, בסדר? כן, בסדר. על הצבא חתום עורך דין, חתום עורך דין, הכל זה, זה, כן, הכל זה. גם חתום שהוא קיבל את זה. רבנו ככה, אמר לו ככה, ודע לך, השם איתך, הצדק איתך. נשק אותו, יצא. איכשהו יוצא הרב אוזנר קם מהכיסא, פותח דלת, אומר לו, צדיק! אמר לו, כן, רבנו. צדיק! אומר לו, מה? חסיד שכמוך, תקשיב לי. הצדק איתך! אבל תזכור! אם תוותר, אם לא תראה לו שאתה יודע שהוא נוחל, אם לא תראה לו שאתה יודע שהוא שיקר, ותשאיר את המשפחה מאוחדת ושלמה, ולא תעשה סכסוך, ושאלות מיותרות, אם אתה הולך על ויתור, תזכור! כמוזניים. יום אחד הוא ייפול, ואתה תקום. מה שהיית צריך לקבל עכשיו, אתה תקבל פי 20, פי 60, אתה יודע מה, פי 100! הצדק איתך, אבל תזכור. הוא ככה השפיל את הראש, יצא. אילן, חלפה ג'ון, $3 מיליון, אילן. יש פה אנשים מאבדים 30 שקל, הוא תולה את עצמו לחבל. יש פה אנשים רואים בביזה הפקדה של משהו, הוראת קבע של 72 שקל, שהוא לא מכיר אותה, הוא יורה בכל הבית כדורים. מה זה לא, זה $3 מיליון. זה לא, הנה, זה עוד בדולר של אז, הדולר היה חזק. היום הדולר אין לו שריר. מה? פנחס, מה אתה עושה? אמיתי, פנחס. אני לוקח אותך בתור אדם אמיתי, מה היית עושה? אם יש שותפות כל כך הרבה שנים, לא הייתי מציג את החדשה, כי אני יודע שהילדים חותנים. מה שיהיה לו, הוא יעזור לבת שהבן שלי נשוא איתה, או לבן שהבן נשוא איתה. אדר, היית סתם מבטרת, אה? אם זה חברה, היית מבטרת? יעל, מבטרת. האמא, לא, אני מבטרת, אה? מבטרת, אני מאמין שאתם מבטרות. היה לי איזשהו הרגשה, כאילו, מה אני עושה? כאילו, גם שאלתך. זה מאוד מאוד... לא, לכבד את המבוגר שהוא ביקש. אבל יודע שזה סכסוך לדורות, זהו, זה מתפרקים פה משפחות. זהו, בגלל זה, אז... לא שווה את זה. לא. הוא ויתר. הוא ויתר. הוא ויתר. הוא ויתר. אבל הקדוש ברוך הוא לא ויתר. אחרי 20 שנה, שהוא כבר זקן בימים, הוא יום אחד מגיע לאוסטריה וינה. והוא שומע שמי נמצא באוסטריה וינה? במקום שאימא שלו שם עשתה... מעשה גדול, ויתרה להיות זמרת, בשביל שהוא יצא גדול בתורה, הרב אוזנר. הוא שמע את זה, עזב את כל העיסוקים שלו. הגיע לרב אוזנר, עומד בתור. נכנס בתור לקבל ברכה מהרב אוזנר. להגיד לו תודה רבה על העצה. נכנס עם הראש למטה, מסתכל על הרב אוזנר, אומר לו, רבן, אפשר שתברך אותי? מסתכל לו, אומר לו, חסיד, זה אתה? אומר לו, מה רבנו? אומר לו, זה אתה. ואני רוצה לדעת אחרי 20 שנה. לא קוראים לי בוזנר. אם לא התקיימה בך ברכתי שהבטחתי לך על הוותרנות שוויתרת. תסתכל עליי, תגידי שהתקיימה או לא. אמר לו, רבנו, אני רוצה להגיד לך שבמקום שאתה נמצא פה עכשיו, ואיפה שאתה יושן, ובהרבה מקומות כה, ובהרבה מקומות בעולם, שייכים לי, אני היום מוערך כאחד המיליונרים, אני לא יודע להגיד רבנו, מיליארדרים, אחד הגדולים בעולם. אומר לו, מהשותף שלך? אומר לו. אחרי כמה חודשים לאט לאט נפרדנו, נפרדנו, נפרדנו. היום שהוא צריך עזרה הוא מתקשר, אני עוזר לו.
אומרת התורה, מה הייתה ברכתו של יוסף? שאשת פוטיפר מנסה אותו, והוא עומד בניסיון שלה. ועל שעמד בניסיון איתה, אמר הקדוש ברוך הוא, אותך, שלא הקטנת משמי, אגדיל אותך. אתה ויתרת למעני, הקטנת את עצמך למעני, עשת מעצמך כלום, אני אעשה ממך הכל. אתה הקטנת את עצמך למעני, אתה ויתרת למען השלום, אתה ויתרת למען שלא יהיה מלחמה, אתה ויתרת למען שלא יהיה סכסוך, אתה ויתרת. דע לך, כמו שאתה ויתרת, אני אוותר על הרבה דברים בשבילך. אתה השפלת, הנמחת, אני אגביע אותך. אתה ירדת, הורדת, בכית, אני אשמח אותך. אז אתה יודע, אני אעשה לך את זה. כל גדולי התורה, כל הגדולים, בין נשים, בין גברים, צדיקים, חסידים, כולם, אנשי מעשה גדולים, כולם עברו ניסיונות בחיים. מה הניסיון? ותרנות. ניסיון. תוותר. תחליק, תעביר. תגיד, אבא, אני שותק למענך. אבא, אני מוותר למענך, אני... אומר, קדוש ברוך הוא, ויתרת למעני? השכנת שלום בעולמי? הבאת נחת? הבאת שלום? הבאת לי? העלית לי קורבן? דע לך, ריח ניחוח לאישה? ריח ניחוח לקדוש. אתה הבאת לי ריח. אתה הבאת לי את הריח הכי טוב בעולם. ריח ניחוח אישה להשם. אתה הבאת לי את הריח הכי... אין לי ריח יותר טוב מזה. של ותרנות ושלום. של אורי את הראש. להגיד, טוב, אני מוותר. ואם זה על כסף, על אחת כמה וכמה. אם זה אתה מוותר על האגו והכבוד, השרוח שלך, אתה משאיר את השותף שלך, חבר שלך, ולא אויב שלך, לנצח. בזכות מה? ויתרת. ישבתי בסכסוכים הרבה. אמרתי, אל, בלי אגו. בלי אגו. לא, הוא ישלם על זה, לא, הוא ישלם על זה, הוא ישלם על זה. עד היום שתיים משלמים על זה. זה מלכלך עליו וזה משלם בכסף. לא ראיתי במקום שלא ויתרו, לא ראיתי הצלחה. איפה שויתרו ראיתי הצלחות. אני רונן הקטן, אני בן 38, אני אומר לכם, בכמעט 12 שנה בתורה, 7 שנים של זיכוי הרבים, נונסטופ, מיכאל אלחיין, אני עכשיו ממכם לבת ים, מבת ים לחולון, מחולון לאיזה מקום בכפר סבא. אני אומר לכם, ב-12 שנות כיפה על הראש, 7 שנים של כובע על הראש, לא כובע ולא כיפה, לא יעשו את מה שעשו העיניים שלי והאוזניים שלי שמעו וראו, שמי שוויתר אחד לשני זכה, ומי שלא ויתר נפל. ותרנות, ותרנות, למען השלום, שתיקה, עברת את הניסיון, ויתרת לצער אותו, והצטערת בעצמך, הוא ישמח אותך. אני מוותר. עשה רצונו מפני רצונך, אני מוותר, אני רצון שלי, עכשיו הייתי חם, אבל... ויתרתי למען, אני יודע שזה מצער אותו. שימחתי ואני בצער, אומר השם, אתה שימחת אותי ואתה בצער, חכה. כן. יבוא יום, אני אשמח אותך. אתם רוצים נס בחיים? חנוכה, רוצים נס? לא רק בחנוכה, כל השנה ניסים, זהו, נגמר חנוכה, עוד יום אחד יש. מחר עוד הדלקת נר, וזאת חנוכה, נר שמיני, נגמר חנוכה. איך אני ממשיך את נס חנוכה? איך אני ממשיך את הניסים? איך אני ממשיך עוד יום של נס? איך אני ממשיך שנה של ניסים? ותרנות, תעמוד בניסיון. איזה ניסיון? ותר. אם ויתרת על התאווה, ויתרת על הגאווה, שברת, אתה על הסוס. וזה הסוס דואר, למה יש לו פרסאות? מה זה פרסאות? זה הולך ככה, ואז עושה פרסאות. ויתרת, ותר. ותר. נס, ותרנות. הנס, תוותר. אתה עכשיו נופל. אבל הוותרנות שהפילה אותך היא זאת שתעלה אותך. זה השיעור שלנו. כולם רוצים ניסים, נכון? גם אתם. אבא, שלח לי, תעשה לי נס, תביא לי ישועה, אבא. אין סגולה יותר טובה מזה. בנות, בשביל הזיווג, רוצות? ותרו. על עצמכם, למען הקדוש ברוך הוא. אחד כלפי הזולת, ותרו. זה הנס הכי גדול. הרב, אני אגיד, אני יוכל... כן, אהוב שלי. אני אגיד לך, האמונה שאדם חדור בה, אז אני בתקופה הזאת לקחתי את זה מאוד קשה עם הרבנים מאוד להתרחק, ואני איש שיווק של רבניץ, זה דברים מאוד גדולים.
שהולך להתקיים. אני אומר לך כבוד הרב. אני מסכים איתך. נשארתי באוטו. וקראתי את הפיובים. לא אמרתי כבוד הרב, תעזור לי, רוצה פחות להישמר. לא נכנס למשרדים, יודעים. אני גם אם יש איזו ישיבה עם שתיים, אני לא הולך. יודעים, עושים את זה כזה. פתאום, זה מתקשר ורוצה את זה. זה מתקשר ורוצה את זה. ואין בעיה, והוא שולח. אני אומר לך, בחסדם של הקדוש ברוך הוא, ואתה רואה שזה בכמויות, שאתה אפילו לא יכול לעבוד בהם. אתה הולך לאיזשהו מקום, כל זה בחדירות האמונה. ואת זה רואים מוחשי. שתבח שבח, חיזקת אותי. אני אומר לך, ממש... איך היה השיעור? כן? רק שנגיד שגילוי נשמעת... כן. כתבתי. כן, אנחנו תכף נגיד, אנחנו תכף נקריא את כל אלה, רק בעיקר הדברים. השיעור הזה בעיקרו למי? לעילוי נשמת. הנרי חיים בן דונה. ולליז בת פרחה. ולרפואה שלמה של רב יוסף חי בן דולי, ולרפואה של טליה בת ג'ולי. ול... מורבי יצחק בר פרחה. לעילוי נשמת יצחק בן פרחה. אלבז. בעזרת השם. אני אקריא תכף גם את כל אלה. קהל קדוש, משפחה קדושה. באמת? היה לי, אני חושב, 50 דקות כאלה, מרתקות. אני בעצמי חיכיתי לסוף כבר, שכאילו, בואי נה, כאילו, שברק סיפר לי את זה, אמרתי לו, נו, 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 הייתי כבר כולי מזיע, כאילו, נו, מה הסוף? אמר לי, חכה, אתה יודע למתוח? גם אני רוצה למתוח אותך. וזה באמת היה סיפור של החיים. זה מסר גדול. בתוך הסיפור הזה היינו מסר לכל החיים. הסיפור הזה הוא לכל החיים. עם מסר בתוכו ומסרים, זה היה גזע ועץ עם הרבה ענפים. שהפירות שלו יובילו טוב למי שיקיים אותם בחיים. מי שרוצה כמוכם להזמין שיעורי תורה פה בחיק המשפחה המצומצמת, באמת ישתבח שמו לעד, 052-977-1033 או 054-55-66-0028. קהל קדוש, משפחה קדושה. משפחה טובה, משפחה שהשם ייתן לכם שפע רוחני וגשמי גם יחד. שיהיה לכם ברכה והצלחה לכל אוהבכם ואהובכם. ושתהיה לכם תמיד משפחה שלמה, שמחה מעתה ועד עולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה המצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.